אולי הגיע הזמן להזמין שותפנו השלישי להרמת כוסית? לגלות את הצלחת העסק? הוא לא אוהב אשתו. שש שנים! שש שנים אני עובד עם בן אדם שאף פעם לא ראיתי אותו? מה, אי אפשר לראות אותו? לא כל כך. מה, הוא שקוף? בערך. צנוע. תן לי את זה. ישיבת שמעון הצדיק, מי הוא השותף שלנו? מה? השכנה גברת פיסטגו? לא, לא. זה הקדוש ברוך הוא. מה עשה סניור דה פיג'וטו? צעק? כעס? השתולל? ולא זו בלבד שלא בא לכלל כעס, אלא אף הוסיף אהבה ושמח שמחה גדולה, והמשיך להגדיר תורה ומחה ברחבי הארץ ובסביבותיה.